دهانسیره دندان تسلقه یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل. Шалом алейхим, ассаламу алейкум, здравствуйте, друзья, тем суфим бе маткуни мали ваттау, махарем астеманим ситра яти, хашара, нехренги зина визода. Шалом. Ве нухия катан, ве цаир макс малкиел. Хайом анахану насе машу франсови, ве гам тивауни. Намрот че макон курим то тапинад, ене не йоде та сафа сарфатит, лахен ене не йоде маним ватай нахон. Ава зе машу таим, באורגינל חברים עושים את זה עם אנצ'וביס, עם דגיגים כאלה, אבל אנחנו נעשה בלי כדי שיהיה טבעוני, בשבילנו הטבעוניים, יש לנו הרבה צופים טבעוניים, צריך להתחשב גם בהם. סבבה, אז ככה אני לוקח ככה קפרסים, אשר קוראים סלפים, וטוחנים אותו. ככה בעלי ומכתש עושים ככה. בקטנה, לא צריך לעשות פירה. ככה, בלי פנטיות. וכמו כן, אני אוסיף פה גם כן איזה קצת שום. ככה, שן וחצי. נטחן אותו גם. יותר טעים. כאשר עושים עם מכתש ועלי, יוצא כמו אצל סבתא. כי סבתות היו ככה, לא היה להם בלנדר, דברים כאלה, היו עובדים ככה. הסלפים והשום. עכשיו אני לוקח זיתים ירוקים וחותך אותם. זיתים שחורים, אותו דבר. מוהים נקי צ'פגי אנדו, זה לא? ארי חוי ששום פקד. כן, מירי, בדיוק. מירי אומרת שהפרופורציות לפי הטעם, לפי העין, מה שנראה לכם. תשימו יותר זיתים שחורים. אני שמתי ככה בערך אותו, בערך חופן של זיתים שחורים וחופן של זיתים ירוקים. ובערך שליש מהכמות של הזיתים שמתי קפרסים. סלפים. סבבה, עכשיו אני לוקח קצת כוסברה, כי אני אוהב כוסברה. אתם רוצים לשים פטרוזיליה, שימו פטרוזיליה. אינני בטוח מה שמים אחינו הפרנסאים, מה הם ישימו. שם משהו ירוק, אני אוהב כוסברה. זה לא פרינציפיאלי. לא פרינציפיאלי, לא עקרוני בדיוק. חברים, עכשיו קצת לימון. כמובן, שמן זית. בעין יפה. מלח לא צריך, הכל פה כבר מלוח. קצת פלפל שחור. ערבוב. וזה מוכן חברים. זהו פשוט מאוד טבעוני ובריא. זה מה שרצינו לספר לכם היום, תודה רבה שהייתם עמנו, ונתראה בסרט הבא. יאללה, ביי ביי.